ריבונו של עולם לא ברא את האדם בצורה כזאת שלא יחטא לעולם, אלא האדם עלול לחטוא, יש לו עלילות לחטא. גם אדם הראשון שהיה חמוש בכל המעלות היה עלול לחטוא. מלאכים אינם עלולים לחטוא, וגם בעלי חיים וגם צמחים וגם חומר דומם אין אצלו חטא, אין אצלו גם זכות ומעלה, זה הולך יחד. אדם עלול לחטוא וגם עשוי להיות טוב, לטפס, להתגדל וכו' וכו'. עכשיו, מה שאנחנו אומרים שאדם עלול לחטוא, זה לא משחרר אותו מהחיות, כי הוא צריך לעשות שני דברים. קודם כל להיזהר שזה לא יקרה, בית אם זה קרה לעשות שוב, צריך להיזהר. ספר מסילת ישרים, מידת הזהירות. אתה נוסע עם רכב, היזהר, יכולה להיות תאונה וכן הלאה, תפוס מרחק, שמור מרחק וכן הלאה. אתה נכשלתי עם אישה, אבל אתה יודע שייחוד אסור, אתה יודע שאסור לגעת, אתה יודע שאסור להסתכל, אתה יודע שאסור לבלות. כל זה, כל אלה הם מחסומים, צפצפת עליהם, נפלת. למה לא נזהרת? לפעמים התורה קבעה כללי זהירות, לפעמים חכמים קבעו כללי זהירות, ולפעמים אתה צריך לקבוע לעצמך כללי זהירות. כשאני בא לחתונה, אני מגיע לדלפק, השולחן עם כל הדברים, אוכל, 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 גומר, גומר הכל, כואבת לי הבטן. אז אתה יודע מה? אל תיגש. אבל אני רעב. אתה רעב. תאכל בבית. גמרנו, מה? כי ברגע שאתה מגיע לשם, אתה לקוד. אז אל תגיע לשם. אני פותח את האינטרנט, אני מסתכל תואבה. אז אל תפתח את האינטרנט. אבל אני צריך לדעת באיזו שעה יש. בסדר, אל תבלבל במוח. לדעת. זה מידת הזהירות. אבל אם חטאת, זה לא אבוד, אפשר לעשות תשובה. ועל ידי התשובה, החטא נמחק. לא היה חטא. אז אני אחטא ואני אשוב. וחטא ואשוב לא נותנים לעשות תשובה. זה סתם רמייה. רמייה עצמית, לא יודע. צריך בכל כוחותיך להיזהר. איך קוראים לזה בצבא? תדריך לפני הקרב. חבר'ה, אנחנו יוצאים לסיור. אם יורים ימין, אם יורים פה, אם יש בזוקה על הכביש, זה תדריך לפני הסיור. דבר שני, בלילה, לקח אחר הקרב. תפקדנו נכון, לא נכון, לא נכון. נסיק מסקנות שלא יקרה לנו.
זהירות, זה תדריך לפני הקרב. תשובה, זה לקח אחר. אדם עושה תשובה, חרטה, אני מצטער מאוד מה שעשיתי. אם זה היה, אם הייתי צריך עוד פעם, לא הייתי עושה. לא נכון, כן הייתי עושה. אז אתה לא עושה תשובה. ב', עזיבת החטא, אני מפסיק, אני מפסיק. ג', קבלה לבא. אני מתכנן איך לא ליפול בזיבת. אדם, יש לו בחירה חופשית. בחירה חופשית לא לחטוא, בחירה חופשית לעשות תשובה. אלא אם כן הוא חולה נפש. אם הוא חולה נפש, הוא לא אשם. הוא חולה נפש, אני מכיר אחד היה חולה נפש, חשב שאשתו מרגלת רוסית. לקח אקדח וירה בה. הרג את אשתו. מטורף. מטורף לגמרי לגמרי. בדיקה, בית חולים. כן, הוא לא ילך לבית סוהר. ילך לבית חולים. אם זה בן אדם שחולה נפש כתוצאה ממה שהוא עשה, נגיד הוא עשה סמים קשים וכתוצאה מזה ילך לבית סוהר. אז הוא, זה אשמתו, אבל כרגע הוא חולה נפש. הוא אשם שהוא יכניס את עצמו להיות חולה נפש, אבל עכשיו שהוא חולה נפש לא אשם. אבל מה זה משנה? עכשיו הוא חולה נפש. אגב, לא, מי שלוקח סמים הוא לא חולה נפש. זה תירוצים. לא, אחרי זה יש כאלה שנגיד מקבלים מחלת נפש עכשיו. יכול להיות, זה נדיר מאוד. אנחנו מדברים פה לא על מקרי גבול. אבל מי שהוא, יש לו, הוא מכור לסמים, הוא לא חולה נפש. זה תירוצים. לכן בודקים אותו. בית חולים יודעים לבדוק. כן חולה נפש, לא חולה נפש. אבל עכשיו מדברים על עצמנו שאנחנו לא חולה נפש. אדם יש לו בחירה חופשית. זה הגדלות של האדם. וכמובן חז"ל לא משתמשים במילה בחירה חופשית. משתמשים במילה יראת שמיים. הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. כל מה שקורה בעולם, השם מחליט. חוץ מדבר אחד, יראת שמיים. השם תאמרו, אבל זה קשה. שתי תשובה. אז מה אם זה קשה? מה הבעיה אם זה קשה? אתגר. קשה. בעת זה לא קשה. זה לא נכון. זה פיתויים של היצר הרע. היצר הרע מרמה אותך שזה קשה. וזה לא נכון. זה בלוף. תנסה, תנסה. יש יהודי אחד, רב גדול, קדוש, קראו לו היהודי הקדוש. רבי יצחק יוסף מפסישך. הוא אומר, למדתי את זה מעגלון. הלכתי בכביש, עגלון, עגלה שפוכה. הוא אומר לו, בואי נער רבי יהודי, תעזור לי להרים את העגלה. עגלה, 2 טון. אמרתי, אני לא יכול. הסתכל לי בעיניים, אמר לי, אתה יכול. אתה לא רוצה. אמרתי לו, נכון. לקח חתיכת עץ, דחף תחת העגלה, הרים מילימטר, אמר לי, דחוף. דחפתי עץ, הרמתי חצי מילימטר, הוא דחף. היינו מרימים דוחפים, מרימים דוחפים, מרימים דוחפים, אחרי שעה, הופ, עמד. אמרתי לו, כשאמרתי לך, אני לא יכול. אמרת לי, אתה יכול, אתה לא רוצה. צדקת. איך ידעת? לא ניסית. אז איך אתה יודע שאתה לא יכול? לא ניסית. יש משחקים לילדים.
יש קופסה, יש חור קטן, כתוב try me, נסה אותי, רוצים, איזה שער, לא יודע מה, תנסה, נראה אם לא תצליח. זה רמאות של היצר, אתה לא תצליח, אתה חלש, כבר ניסית כל כך הרבה פעמים ולא הצלחת, ואז הוא מייאש אותך, ואז לא צריך כבר יצר הרע. יוצא לחופשה ללא תשלום, אתה לא מתאמץ, כי אתה בטוח שלא תצליח. אבל תנסה, אולי אם תנסה, כן תצליח. ואם לא תצליח, תנסה עוד פעם. ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. מעשה בבחור, מ-18. הלכו ההורים שלו אל החכם, הסיני. אמרו לו, באמת בחור טוב. הוא חלש אופי. הוא לא, אין לו רצון. אתה יכול לטפל בו? כן. תשאיר אותו פה 3 חודשים, אני אטפל. איך לטפל? אומנויות לחימה. אבל זה לא קשור לנושא. זה קשור לנושא. טוב. אחרי 3 חודשים באים ההורים. גם דודים, דודות, סבא, סבתא. עומד החכם הסיני עם חליפת לבנה של מתאבק וחגורה שחורה. הבחור מולו, חליפה קטנה, חגורה לבנה. מתקרבים, מתקרבים, מתקרבים. החכם הסיני תופס אותו פח על הרצפה. הוא מנסה לקום, פח בועט בו. מנסה לקום, דוחף אותו, סוחף אותו. מעקם לו את האוזניים, מעקם לו את הראש. מורט אותו, סותר אותו. הוא לא מצליח לקום, וכל פעם הוא מחסל אותו. אחרי 50 פעם, האמא אומרת, סטופ! סתם שר בעלי חיים. טוב, סטופ. אמרת שתעשה ממנו גיבור. הוא סמרטוט. הפלת אותו 50 פעם. הוא אמר, הפסדתם את העיקר. מה חשבתם? שהוא למד אומנות לחימה 3 חודשים. הוא יוכל לנצח אותי שאני לומד 30 שנה ויש לי חגורה שחורה. נכון, הפלתי אותו 50 פעם, אבל את העיקר לא ראיתם. הוא קם 51 פעם, והוא יודע שאני אפיל אותו. הוא לא שוכב בייאוש, הוא קם, הוא גיבור. גיבור, לוחם, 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 ובסוף הוא מנצח. לא תמיד מנצחים מיד. יכולים לנצח מיד? יכולים, אבל הוא לא מנצח מיד, אז הוא לא מתייאש. ננסה עוד פעם ועוד פעם. כן, מה רצה לשאול? יכול להיות שתשובה הסברות זה רק בתשובה מאהבה. תשובה מאהבה, הכוונה שאדם שונא את הרע, שונא ומתאהב בטוב. זה מדרגה גבוהה מאוד. ומבין שהרע הוא רע, ומבין שהטוב הוא טוב. אז האדם הזה הוא אדם אחר. כל האנרגיות שהוא השקיע לעשות רע, עכשיו הוא משקיע אותם לעשות טוב. אז הרצון לרע הופך לרצון לטוב, הופך לזכות. זה שאלה אחרת. מה שנעשה בעבר, צריך גם לשאול את השאלה, איך תשובה רגילה מוחקת. איך זה נמחק? הרי הוא עשה. זה לא הפך לזכות, אבל זה נמחק. אבל הוא עשה. תשובה. זה מוסבר בספר מסילת ישרים. יש דבר שנקרא התרת נדרים. נדרתי משהו, הולך לחכם. אומר לחכם, כשנדרת, חשבת על זה ועל זה ועל זה? לא. ואם הייתה חושב, היית נודר? לא. נדרת בטעות. אני השתכרתי, אני נודר, לא אשתה יותר יין. קידוש. אומר חכם, חשבת שיהיה קידוש? לא. אם אתה חושב איתה נודר, לא. הותר הנדר. זה נדר בטעות. לא לקחתי בחשבון את כל הגורמים. אותו דבר, אומר מסילת ישרים. אני עושה עבירה. עכשיו אני מבין שלא הייתי צריך לעשות את זה. רגע. ואם באותו זמן היית מבין מה שאתה מבין היום, היית עושה? לא.
מותר. יוצא שעשית את זה בטעות. אבל אז זה לא היה בטעות. עכשיו למפרע זה טעות. הרצון של היום מצטרף עם המעשה של האז ועושה אותו טעות. כי החיים זה ארוך. זה לא אלבום תמונות. זה רצף אחד. כי כל מעשה הוא מעשה פלוס רצון. ואם אני עושה מעשה בלי רצון, אני כותב בשבת, כי בריון תופס לי את היד, קושר לי עט וכותב. אני פטור, זה אונס. גם פה, מה שעשיתי, אני לא רוצה את זה. אז תשנה, אני לא יכול לשנות. אני לא יכול לטייל עם מכונה, לטייל בזמן ולמחוק. אבל עכשיו אני נגד בכל תוקף. רק מה אני יכול לעשות? זה ככה, ככה. נמחק. ככה הוא מסביר מסיעת ישרים. זה משהו אחר. זה תשובה מאהבה. תשובה מאהבה. אני מבין כמה זה דבר גדול, כמה זה דבר קדוש, לעשות את הטוב, וכמה הרע הזה מגעיל. אני שונא אותו. אני אוהב את הטוב. אני משנה את האישיות שלי. ויוצא שהדברים הרעים שעשיתי, כל האנרגיה הזאת, אני משתמש בה עכשיו לטוב. זה לא הולך לאיבוד. החשק לעשות רע, היצר לעשות רע, הופך עכשיו ליצר לעשות טוב. ברור. וכן, יוצא שאדם, יש לו בחירה חופשית, יכול לעשות שוב. יכול לעשות תשובה בין הרגע, הכל. אם הוא חלש, יכול לעשות תשובה בדרגה. יום אחד מישהו לקח אותי טרמפ, הוא אומר לי, זה מפריע לך אם אני מעשן? לא, מה זה אותו שלא, מה אני אגיד לו מה זה? לא, אולי זה מפריע, לא. אמרתי, כמה אתה מעשן היום? שתי חבילות, תראה. 40 סיגריות. שבוע הבא 39. אוקיי? אוקיי. שבוע אחר כך 38. אוקיי. שבוע אחר... הבנתי, הבנתי. אומר, אני הולך על זה. עשינו חשבון. מתי השבוע 40? יום עצמאות. אתה רואה? יוצא לעצמאות. אז עושה תשובה בדרגה. כל יום סיגריה פחות. אבל אפשר גם להפסיק בין רגע. איך עושים? הולכים לקופת חולים, שלום קופת חולים. אני רוצה להפסיק לעשן. תעזרו לי, בבקשה. כמה זה עולה? חינם. תודה רבה. לא יודע מה הם עושים. עושים. תרופות, לשתות, פעילות גופנית, קבוצות תמיכה, אני לא יודע. כתוב תתלפן כוכבית של 70, לא יודע. אגב, רוב האנשים שמעשנים לא מפסיקים לעשן. 95% יכולים, אבל לא רוצים. מסקנה, אל תתחיל. יותר קל לא להתחיל מלהתחיל ולהפסיק, יותר קל. על פי רוב כשאתה מתחיל, זה מגעיל אותו. זה מסריח, זה מגעיל. אז למה עושה את זה? כי כשהוא ישן, הוא גבר. הוא רציני, הוא לא סתם. עומד עם סיגריה בפה ומסתכל על כולם. אני מבין את הצורך להיות גבר, אז אני אתן לכם עצה יותר פשוטה, יותר זולה. זה חוצץ שיניים, מוזיק את זה, אוקיי? מה שלומך? חבוב, אתה מדבר עם זה בפה, גבר שבגוברי. קופשה כזאת,
זה עולה 10 שקלים, יש בפנים 100 כאלה, אתה יכול להשתמש באחד שבוע שבועיים, אתה גבר, מחזיק את זה בפה, מדבר עם שיניים סגורות, זה משדר את הגבר. לא אמרתי שבגלל זה אתה גבר. כדי להיות גבר יש עוד פתרון, תלך לצבא ותהיה גבר. אבל נגיד בינתיים, אז הצבא צריך להיות להראות גבר, זה מחזיק את זה בפה, זה בן אדם. רואים ליד יש לו אישיות חזקה, אופי חזק, מחזיק כיסם בפה. אתה יכול גם לעשות ככה עם הכיסם, להזיז אותו, זה כבר גבר שבגברים. אז יש את הכיסם, מעביר אותה מצד לצד, אפשר להתאמן מול הראי 10 דקות, אז אתה יודע לעשות דברים. אבל אם אדם הוא רוצה, הוא מפסיק לשן. הוא מפסיק סמים. הוא מפסיק אלכוהול. הוא מפסיק הימורים. כל ההתמכרויות. חינם. זה נקרא קבוצת תמיכה. לא, קוראים לזה קבוצה לעזרה עצמית. כי תמיכה זה משדר מסכן תמיכה. עזרה עצמית. אז יש בירושלים 200 קבוצות לעזרה עצמית. יש בכל הארץ. אתה מטלפן לעיריית ירושלים, שלום. אפשר לדבר על זה עזרה עצמית, כן. מה הבעיה שלך? יש לי התמכרות לבננות. בסדר. אז יש... אז מה קורה בקבוצה? יש 10 חבר'ה עם הבעיה שלך. ותיקים. ומדברים. ואנשים אומרים, הנה, אני הפסקתי. אני הפסקתי, אתה יכול להפסיק. אתה גם יקבל מדריך. שהוא באמצע להפסיק, אבל להתקדם. הוא עושה לך את המוות. זאת אומרת, אתה לא מאשן. אתה לא מאשן. כשאתה רוצה לאשן, אתה מטלפן אליי. אני כבר נותן לך לראש. וכן הלאה. ובסוף, אתה נעשה מדריך. כמה זה עולה? 0. הבניינים של עירייה, פסיכולוג אין, חבר'ה עוזרים לחבר'ה, רק מדי פעם אתה תורן להביא בקבוק קוקה קולה. 10 שקלים לחודשיים, 3. אפשר לעמוד בזה. אז יש, כמובן אסור לך לספר מי פגשת שם. אחרי זה נקרא AA, Alcoholist Anonymous, NA, Narcomans Anonymous. S.A. Sexualist Anonymous. G.A. Gambling, משחקי מזל, Anonymous. יש כל הסוגים שבעולם שלא ידעתי בכלל שיש דברים כאלה. יש בכל הערים בארץ. בירושלים יש הרבה, יש איזה 200 קבוצות. שכחתי, O.A. Overeaters Anonymous. אכלני יתר. אוכל, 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 לא מפסיק לאכול. אז אי אפשר, זה לא בריא. שם כל החבר'ה כולם אוכלים, אוכלים, ואז יש לך מדריך, הוא הורג אותך, עושה לך את המוות, לא נותן לך לחיות, ושיטה שלמה. אז יש, הנה, כי זה קשה. קשה לבד, אפשר לבד. אבל יותר טוב עם חברים. וגם אם מישהו אומר לי, תפסיק לשן, אני אומר, תפסיק בלבלי במוח. אתה לא יודע מה זה. להתרגל לשן, אתה לא מאשן, אז לא נדבר. אבל שם המדריך אומר, תפסיק לשן, אל תבלבל לי במוח, אתה לא יודע מה זה לשן. אני לא יודע מה זה לשן. אני יודע יותר טוב ממך. אני יודע מה זה, ואני יודע שאפשר לצאת מזה. אז אתה תבלבל במוח, בסדר? אידיוט. סתם אמרתי. אז הוא עושה לך את המוות. אז זה קבוצות, זה פועל, זה חינם, הכל חינם. אישון אפשר גם בקופת חולים לקבל את זה. אם זה חזק, קבוצת תמיכה. יש קבוצת תמיכה לכל. יש גם קבוצת תמיכה, אחד הוא עצוב. הבן שלו נהרג במלחמה. בוכה, בוכה, בוכה כל היום, כל הלילה. וזה, ככה אפשר לחיות. קבוצת תמיכה. אחד יש לו קבוצת תמיכה בגלל שהוא קיבל סרטן. והרופאים אומרים מה לעשות, אז הוא לגמרי מרוסק. קבוצת תמיכה. יש אחד, הוא מטורף. במקום לחיות נורמלי,
הוא יושב כל היום מול גמרא ולומד. זה התמכרות. קוראים לזה מכינה. זה התמכרות מאוד מאוד חמורה. אז יש קבוצת תמיכה. כולם. זה התמכרות. יש... לא יוצאים מזה. יש פה חבר'ה בישיבה, 10 שנים, 20 שנה, לא יוצאים מזה. זה בעיה. יש להם בחירה חופשית, לא, לא, הם ממשיכים. טוב. כן. התשובה היא מועילה לכל החטאים? לכל החטאים. אפילו החטאים מאוד חמורים, כמו רצח. אבל הוא מת. אתה תעשה מה שאתה יכול, והקדוש ברוך הוא ישלים מה שאתה לא יכול. מדי אתה לא יכול להקים אותו לתחייה, אבל אתה תעשה תשובה מה שאתה יכול. יום אחד אני מקבל מכתב. שלום, אני שפוט מאסר עולם על רצח. חבר'ה שלך היו בבית הסוהר. חבר'ה שלי, הכוונה, עשו הפגנה לארץ ישראל, עשו ככה לשוף שוטר, זה בית הסוהר. אמרו שיכתוב לך. הרצח כפול. אשתי הסתובבה עם בן אדם. ירדתי לרחוב, הם היו יחד באוטו. אמרתי לה, תצאי. היא אמרה לו, אמר לי, הברנש, הפסדת. שלפתי אקדח, הרגתי שני מטווח קצר, גמרנו. שפוט עולם. הילדים שלי ברוגז איתי. אני עכשיו גם ברוגז עם עצמי. היא לא רוצה אותי, תן לה גט, שתרתי איתו. תגיד, אפשר לעשות תשובה? יש לי שאלה קצת קשה, אני יודע, אחד שכח ברכת המזון, אבל לא... כל בנים עניתי לו. שיש בסוט המערית. אחד בא לבית הדין, זקן, פאות, כיפה, אומר אני פושע, כי לא הייתי פושע. כנראה שכח מילה ברכת המזון, אמר לא, לא, לא. שנה שלמה הייתי בכנופיית רוצחים. היינו רוצחים אנשים ולוקחים את כספם. אחר כך, שנה שלמה, הייתי בכנסייה נוצרית, הייתי כזה כומר, עוזר לכומר, עובד עבודה זרה ונצרות כל היום, שנה. אחר כך הייתי תופס נשים נשואות ואונס אותם, שנה. קיצור, יש לו סט קומפלט. שפיכות דמים, עבודה זרה, גילוי עריות. אני יכול לעשות תשובה? אמר בית הדין, גדול אלינו. לך למערית. אמר המערית, כן, אתה יכול, אבל זה קשה. אנחנו מבינים שזה קשה, אבל אתה יכול. טוב, אם שנה שלמה הוא רצח, שנה שלמה עבודה זרה, שנה שלמה אנס ויכול לעשות תשובה, אז הוא רק של אנשים, מה זה? אמר, אתה יכול לעשות תשובה, זה קשה, אתה יכול. אחרי חצי שנה, מכתב. אני עובדת סוציאלית בבית הסוהר. הוא קיבל את המכתב שלך, הוא עושה תשובה. זה תהליך ארוך, עושה תשובה. אחרי 8 שנים, חבר'ה אומרים לי, יש מישהו בפרוסדור רוצה לדבר איתך. טוב, בא לפרוסדור, איש עם כיפה גדולה, זקן, הכל. הוא אומר, אתה מכיר אותי? אתה לא מכיר אותי. אני שלחתי לך מכתב על רצח כפול. זה שלום. זה שלום. הנה, הוא עשה תשובה. אבל זה לא קל. הוא רצח 2 אנשים. גם לרצוח אדם אחד. אבל אפשר לעשות תשובה. גם השתכנעו שהוא באמת עשה תשובה. ושחררו אותו לפני הזמן. כל אין דבר עומד בפני התשובה. אפילו המלך מנשה. חטא, החטא, לכל עם ישראל. הוא עשה תשובה. יהושע בן נון התחתן עם רחב. רחב, היא הייתה זונה, וכל מלכי כנען היו אצלה.
איזה מגיל, איזה מלוכלך, איזה נורא. היא עשתה תשובה, והוא התחתן איתה. ונולדו להם 8 בדורות, נביאים ושופטים וכהנים וכל... זה לא הרתיע את יהושע בן נון, היא עשתה תשובה. ויש הרבה דוגמאות של אנשים מאוד מאוד קשים עשו תשובה. היה אחד, נאו-נאצי, ראש הנאו-נאצים. פתאום הוא גילה שהוא יהודי, עשה תשובה, ראיתי שמראיינים אותו, מעיל ארוך, זקן ארוך, כובע, וזה, והוא עשה תשובה, נאצי. אין דבר עומד בפני התשובה. טוב, הוא לא היה נאצי במחנה השמדה, נאו-נאצי, אבל גם זה לא בדיוק צדיק הדור. מה? כן, אמרתי, הוא גילה שהוא יהודי. ואז הוא חזר בתשובה. כל דבר אפשר לחזור בתשובה. רק לפעמים זה קשה, ולפעמים גנבת $1,000,000. אבל אין לי. תחזיר מה שיש לך, ואת השאר, הקדוש ברוך הוא ישלים. אתה תעשה מה שאתה יכול, והקדוש ברוך הוא ישלים. קוראים לזה סוד תתקצת. 999. אתה חייב 1,000. תשלם מה שיש לך. יש לי אחד, שלם אחד, השם ישלם 999. רק מה שאתה יכול. אין לך כזה. בזבז, איבד. כן, מה? מי רצה לשלם? יש מה בגוד בתשובה ואהבה? בוודאי. אוהב יותר, אוהב יותר. כמו שאדם אמר לי, אשתו יש לו פרח. אני אוהב אותך קצת יותר, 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 יותר. אהבת השם זה מדרגות על גבי מדרגות. וגם תשובה מי... מה? איך אפשר להגיע בתשובה מהאדם? מתוך... תשובה מהאדם קודם או שאפשר להגיע לתשובה? ודאי שאי אפשר. אי אפשר, אין דבר כזה לדלג. זה בספר אות התשובה של הרב קוק פרק א'. קודם סוף תשובה טבעית. אחר כך תשובה אימונית. אחר כך תשובה מהאדם. מדרגה אחר מדרגה. הספר אותה תשובה זה הדרכה איך להגיע לתשובה מאהבה. ומה עם התשובות האחרות? אני לא צריך את הספר הזה, המדפים מלא ספרים. כן? אם אני עושה תשובה מהירה, אז החדש שלי נמחקו, אז אחרי כך אני עושה תשובה מאהבה, אז כאילו זה מחזיר אותי, כאילו זה מחזיר אותה בזכות? כן, כן. זה לא נקרא יחטא לשון. אני עושה תשובה, אני יודע שאני לא אעמוד בזה. הייתי רוצה לעמוד בזה, אני לא יודע שאני לא אעמוד. יחטא ושוב זה משהו אחר. אני ארביץ לאשתי, לבקש סליחה, היא תסלח לי. מעולה, אה? זה לא הולך ככה. יחטא ושוב הכוונה, כיוון שאני יכול לעשות תשובה, אני חוטא. אבל אם אני ארביץ לאשתי, תרביץ לי בחזרה, אני לא ארביץ לה. אבל יש לה לב טוב. מה אכפת לי להרביץ לה? היא תסלח לי. אז אני מרביץ. זה נקרא יחטא ושוב. כלומר, האפשרות של תשובה היא שמעודדת אותו לחטוא. זה לא מה שאתה מדבר. איך עושים תשובה? עושים תשובה, קודם חרטה. אבל באמת חרטה. אני באמת מתחרט. אחר כך עזיבת החטא. אני לא עושה את זה יותר. ואחר כך קבלה לאבא. מתכנן, לא לחטוא יותר. רמב"ם ילכות תשובה. זה עניתי קודם. אני לא רוצה לעשות את זה יותר. אז הסברתי סיפור על הנער שנפל 50 פעם וכו'. למה בעצם כעסו על שבני ישראל חזרו
לא זוכר. אולי יש. על כל פנים לענייננו, אדם לא בטוח שהוא יעמוד בזה. אבל הוא עושה מה שהוא יכול. אני אשתדל מאוד מאוד לא לחטוא יותר. אני לא רוצה לחטוא יותר. זה לא נקרא חטא בשוב. חטא בשוב, הכוונה, אני חטא, יהיה לי נפלא, הכוונה נגיד, סליחה. זה לא נקרא. זה נקרא חטא בשוב. יש חבר, יש לו גלידות, אני גונב לו 10 גלידות אוכל, למה לקחת? סליחה, סליחה. זה בזול. חבר הוא גלידות, חבר'ה סליחה. זה חטא בשוב. כן. הרמב״ם יש לו רשימה של דברים, 42 דברים, לא זוכר כמה, שאי אפשר לעשות שוב. אבל אחר כך הוא אומר, גם הדברים שאי אפשר לעשות שוב, אפשר לעשות שוב. אלא זה קשה לעשות שוב. אבל זה אפשרי. הוא אומר, זה מעכב את התשובה, מקשה על התשובה, אבל זה לא מונע את התשובה. גם בספר אורות התשובה מדבר על זה. גם תשובה בלתי אפשרית היא אפשרית. איך אמר נפוליאון? בלתי אפשרי, אי אפשר, אין מילה כזאת בלקסיקון שלי. אגב, הוא טעה, בסוף הוא נפל במלחמה. אבל העיקרון מובן. אז הוא אומר רב קוק, גם תשובה בלתי אפשרית היא אפשרית. אבל צריך להתאמץ. יש כאיזה סדרות, סרטים, משימה בלתי אפשרית. אבל הם תמיד מסכים. אז גם זה. אז משימה בלתי אפשרית, זה גם אפשרי. לפעמים צריך עזרה. זה משהו. קבוצה, חברים, ידידים. הייתה בחורה, הייתה לגמרי מחורה לסמים באמריקה. נסו החברים והחברות שלה לאמריקה, לקחו אותה בכוח לארץ, הכריחו אותה לעשות גמילה, והצילו אותה. זמרת, שכחתי את השם. אחר כך היא כתבה על זה שיר. עבדה הדרך חזרה. עבדה הדרך חזרה. מילים אחרות אני לא זוכר. מה הדרך אל הבית ועשה הזית. הדרך חזרה זה זה. זה הדרך חזרה, זמרת, החברים, בכוח לקחו אותה, הביאו אותה, והכריחו אותה, והצילו אותה. בשביל זה יש חברים. אז לפעמים אדם צריך עזרה. אני עוזר לך, פעם אחרת אתה עוזר לי. כן? לכן הוא צריך לדאוג שגם הם יהיו בגן עדן. איך הוא יעשה את זה? זה בשור. המלך מנשה, הוא חזר בתשובה. החטיא את עם ישראל בעבודה זרה נורא ביום. איפה זה כתוב? בספר דברי הימים. אבל בספר מלכים זה לא כתוב. מוזר למה זה לא כתוב. נגיד שמחר ראש ממשלת ישראל חוזר בתשובה, כל העיתונים יהיו מלאים מזה. למה זה לא כתוב? כי יש עבירות. כשאתה מחטיא אחרים, אתה צריך לעשות תשובה על עבירה שלך, ועל מה שהחטאת אותם. זה נקרא דין וחשבון. דין זה עבירה, חשבון זה כמו ריביות. ואני, הוא החטיא אנשים עבודה זרה, והם יחטיאו הלאה, והלאה, הלאה, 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 וזה תופח, תופח, כמו אדם יש לו חוב לבנק, ו-1,000 שקל, בסוף זה כבר 20,000 שקל. זה נקרא דין וחשבון. אז המלך מנשה הוא עשה תשובה, אבל התלמידים שלו, שעבדו עבודה זרה, הם המשיכו לרוץ. תלמידיהם ותלמידי, תלמידי, תלמידיהם. עד שהגיעו אנשי כנסת הגדולה, חסמו את כל עבודה זרה, הפסיקו את כל עבודה זרה,
כל תלמידה ותלמידי תלמידה מפסיקו עבודה זרה, ואז אנשי כנסת הגדולה שסידרו ספר דברי הימים כתבו שהוא חזר בתשובה. אז יכול להיות שהחשבון, הדין הוא מיידי, אבל החשבון זה יותר מאוחר. אז הקדוש ברוך הוא יודע גם לעשות דין, גם לעשות חשבון. כן. אני אומר שהתלמידים של מנשה המשיכו לעשות עבודה זרה, אז כמו שהוא הכתיד את כולם בעל כורחם לעבוד עבודה זרה, למה הוא לא יכול לעשות, כאילו להחזיר בתשובה את כולם, כמו בעל כורחם? כי זה תמיד, זה לא בעל כורחם, הוא הסביר להם. אבל תמיד יותר קל לקלקל מלתקן. יותר קל לקחת את הכוס הזה ולשבור אותו על הרצפה, עכשיו תקן אותו. שיהיה כמו חדש. יותר קל. חז"ל אומרים, זה כמו כלי זכוכית. קל לשבור, קשה לתקן. לכן, העצה, אל תקלקל. יותר קל לא להעליב חבר, מאשר להעליב אותו, ואחר כך צריך לבקש סליחה, וזה לא קל. כי הוא נעלב, נעלב. כי אמרת בפני כולם, הוא טיפש. עכשיו זה יותר קשה. מאשר לומר, אתה טיפש. שתי מילים. אבל לתקן, זה עבודה קשה. כן. אבל בשאלה הקודמת, דיברתי עם ירמיהו. אז מה קרה לי, ירמיהו? עשו למקדש בקום הנאום. נתקרה ורוצים לחטאים שלהם. זה היה אסור, ממש... נכון, כי... אז זה חטא ואשוב. הם לא מתכוונים לעשות תשובה, זה הכל הצגות. כמו שהבאתי דוגמה, הוא מרביץ לאשתו, הוא אומר לה סליחה, סליחה, קונה לה ברכים, והטיפשה הזאת מאמינה לו. הוא אומר, מה אכפת לי להרביץ לה? מבקשים סליחה. זה לא אמיתי, זה הכל רמייה. כן. כשאדם עושה תשובה, הוא עושה תשובה כי הוא יודע על מעשה שהוא עשה, אבל הרבה פעמים אנחנו לא יודעים מה קטן. זה כפר להגיע למצב שאני... זה שאלה טובה, אבל לאו דווקא על תשובה מאהבה, על כל תשובה אתה שואל. כן, זה לא קשור לתשובה. איך אני יכול לעשות תשובה על חטא שאני לא יודע שחטאתי? נכון? קוראים לזה שוגג. לא ידעתי שאסור. לא ידעתי שאסור בשבת לעשות זה וזה. לא שלא ידעתי. יודע שזה לא בסדר. עכשיו אני לא זוכר מה עשיתי. מה? אני אומר, אתה אומר, איך אני עושה תשובה על חטא ששכחתי שעשיתי, שחטאתי? זה השאלה. אני עושה תשובה על החטאים שאני זוכר, ולא שאני לא זוכר, הקדוש ברוך הוא ידאג שאני אזכור, הוא כבר יסדר. יש גם תשובה, אני אומר, תראה, יום הכיפורים, אני עושה תשובה על כל החטאים, שאני זוכר, שאני לא זוכר, ודאי, ודאי. אבל לא לחפש תמיד מקרי גבול. איך אני אעשה תשובה על החטאים שאני לא זוכר? יש לי רעיון בשבילך, תעשה תשובה על כל החטאים שאתה זוכר, כשתגמור נדון, אוקיי? איך אני עושה תשובה מאהבה? אל תעשה תשובה מאהבה, תעשה תשובה מהירה, כשתגמור נדון. ואם זה חטא שאי אפשר לחזור בתשובה, תעשה חטא על כל מה שאפשר לחזור בתשובה. מה שאי אפשר, נדון אחר כך. זה בספר אורות התשובה. תעשה תשובה כל מה שאתה יכול. ואם אתה עושה תשובה על כל מה שאתה יכול, גם מה שאתה לא יכול, הקדוש ברוך הוא יעזור לך. מה? לא מאמין לך. אתה? לא מאמין לך. הטוב אמיתי, נכון? הוא יעזור לך. אתה תעשה כל מה שאתה יכול, והקדוש ברוך הוא יעזור. כל זה תירוצים של יצר הרע. אל תעשה תשובה, אתה לא תצליח, אתה תיכשל שוב, ממילא אתה לא זוכר כל מה שעשית, ויש דברים אתה לא יכול לתקן, ויש לו קילומטרים של תירוצים כדי שאדם לא יעשה תשובה, וממילא תיכשל שוב, והרבה פעמים נשחר שאלת שוב, בלה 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 בלה. יצר הרע ממולח, אז זה כשהוא מתחיל לדבר, אתה שולף אקדח, יורה בו, חסל אותי. לא, לא להתחיל לדבר איתו. אין לי מי לדבר. יורים. מה השעה? יש עוד טיפה זמן. אה?
הנוצרים הם לא כל כך מאמינים בתשובה. אז זה עבוד. אתה עושה עבירות, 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 קורס, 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 נופל. אז מה הם עשו? ביטלו את כל התורה. או בכסף, נכון. האפיפיור היה מוכר כתב מחילה. אינדולגנציה. עשית עבירה, כל עבירה יש לה מחיר. גנבת 100, העלבת 50, רסחת 1,000, לא התפללת 5. אז אתה קונה כתב מחילה מהאפיפיור. רווח כפול. האפיפיור יש לו כסף, ולך יש כפרה לבון. אם אתה עשיר, אתה יכול להרשות לך הרבה עוונות. זה הילד נכנס אל האפיפיור, יש לך עבירה ב5 אגורות? איזה טירוף מגעיל. אבל תדעו לכם, אצל הנוצרים זה כבר לא קיים, אבל אצל היהודים זה עדיין קיים. העולם התחתון, הם הולכים אצל רבנים, נותנים המון כסף, והרבנים אומרים בסדר, אבל הם לא חזרים בתשובה, הם ממשיכים. השוטרים אומרים לי, זה מוציא אותי מן הכלים, אבל סך הכל הם גם נעזרים בזה, כי דרך הרבנים האלה למשטרה יש קשר עם העולם התחתון. תמיד טוב שיש קשר. זה טירוף הדבר הזה, זה טירוף. אז זה דומה לזה, לכתב מחילה. הוא נותן הרבה כסף, הוא נותן הרבה כסף לעולם התחתון, והוא נותן לו כפרה. טירוף. כן. אין מיוחד. יכול לעשות תשובה כל השנה, עכשיו עוד יותר. יש ספר שנקרא נחמה, על נחמה ליבוביץ'. היא אומרת, הייתי ילדה קטנה, למדתי בית ספר שצריך לעשות תשובה בעשרת ימי תשובה. חזרתי הביתה, אבא שלי הגיע, הבאתי לו נעלי בית, הבאתי לו קפה. אבא שלי שאדם חכם הבין טוב מאוד מה אני עושה. אמרה, תראי, במקום להיות ילדה קטנה מראש השנה עד יום כיפור, תהיה ילדה קטנה, ילדה טובה, מיום כיפור לראש השנה. בסדר? אז זה לא הולך, זה אדם הוא חוטא כל השנה וזה. פעם הרב ציודה רויין, ביון זרעים, אמרו לו, איך עושים אווירה של אלול? הוא אומר, לא עושים אווירה של אלול. מי שכל השנה תורח ועמל, אז יש אווירה של אלול, אבל באופן מלאכותי לעשות אווירה של אלול. לעשרת ימי תשובה, אז הקדוש ברוך הוא עוזר לנו לעשות תשובה. אבל צריך לעשות תשובה כל יום. סליחות זה לעזור לעשות תשובה. יש לאנשים, יש להם סליחות כל השנה, זה נקרא תיקון וחצות. נהגו, אבל צריך לעשות תשובה כל השנה. לא רק בעשרת ימי תשובה או בחודש אלול, ואחר כך הוא חוטא. זה ידוע, אדם אומר, התפללתי ביום הכיפורים, בכיתי וזיבלתי. הוא מוצא מכיפורים, פלאץ', אותם החטאים. אז מה זה פה? מה קורה פה? כי זה לא מספיק להתלהב. צריך לעבוד על עצמו קשה מאוד. מתלהב עם הכיפורים, וצועק ובוכה. זה זול. יש מה שנקרא חשבון נפש. האדם אומר יעשו טוב, אז יש לך עבירות? ברוך השם יהיה בסדר. אני לא אשאל אותך אם יהיה בסדר. מה העבירה שיש לך? יש, תגיד מה? כל זה בינו לבין עצמו. נו תגיד כבר. טוב, יש לי עבירה זו. ואתה מתכונן להמשיך? נראה, אל תגיד נראה. אתה ממשיך או אתה מפסיק?
אני אשתדל, לא משתדל. אתה מפסיק? כן, טוב, אני מפסיק. אני שמח לשמוע. עכשיו תגיד לי איך אתה מפסיק. אתה יודע שאתה נודניק? זה אותו, כל זה באדם עצמו. אני לא עוזב אותך עד שאתה מסביר לי איך אתה מפסיק לחטוא בדבר הזה. זה נקרא חשבון נפש. לא חייבים לעשות בכל רם, הרי את החבר'ה יחשבו את החולי נפש. אבל זה חשבון נפש. זה רציני חשבון נפש. כמו בצבא, לקח אחר הקרב. חבר'ה, לקח אחר הקרב. תראו, נהרגו לנו 17 חיילים. לא נורא, יש להם עולם הבא. אבל מה נעשה שלא יקרה שוב? מן השמיים יעזרו. זה רציני זה? אז חשבון נפש זה דבר רציני. אדם צריך לעשות כל יום חשבון נפש. על היום, על אתמול. וכל יום שישי חשבון נפש על כל השבוע. וכל ראש חודש על כל החודש. וכל ימים נוראים על כל השנה. אז היו אנשים, היה להם פנקס חשבון נפש. זה טוב מאוד. אבל לא לשכוח אותו בשירותים המקלחת, כי החבר'ה יקראו כדי לעזור. קיצור. אז קראו לזה ברוסיה היהודים דרכון. למה? זה דרכון לעולם הבא. פנקס חשבון נפש. אז, ואז ברוסיה כדי לעבור מאזור לאזור, היה באמת צריך דרכון. שוטר עוצר אותו, איפה דרכון שלך? הנה. אומר, מה זה? איזה דרכון זה? אומר, זה דרכון לעולם הבא. טוב, לך. זה בסדר, לך. אז זה קונה פנקס, רושם בפנקס. אלה עבירות שלי. תרשום. יהיה בסדר. תרשום! טוב, בסדר, עזוב אותי. קודם תרשום, רק אני עוזב אותך. אז הוא רושם. טוב, עכשיו נראה. מה אתה עושה לגבי זה? אבל יש יותר מדי עבירות. אין בעיה. תעשה רשימת כל העבירות. 50. בסדר. תעשה רשימה לפי הסדר. מה אתה מתקן? מן הקל אל הכבד, כן. מה אתה מתקן היום? יש הרבה. אל תגיד יש הרבה. מה אתה מתקן היום? ואיך? ובערב? תיקנת, לא תיקנת. תראה, אם ככה נחיה, אפשר לחיות. זה מדכא. לא. החטא מדכא. התשובה לא מדכא. כל הנוער במערב, מגיל 14, הוא בדיכאון. וגם בארץ, בגלל החטאים. לא בגלל התשובה. אז מה הוא עושה כשהוא בדיכאון? אלכוהול, סמים, הימורים, סמארטפון, ספורט אתגרי, אקסטרים. הוא בדיכאון בגלל החטאים. התשובה זה לא דיכאון. התשובה זה בהתחלה גורם צער, אחר כך אוויר צח, שמחה, עונג, נקי, טהור, אדם, כואבת לו הבטן, יש לי עצירות כבר שבועיים, בוא נעשה לך, ניתן לך תרופה, נעשה לך חוק, כן, לא, זה כואב, עזוב, עושה לך חוק, כן, כואב, אחר כך, נקי. תשובה, אומר הרב קוק בספר אורות התשובה, פרק א', פסקה א', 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 זה כמו חוקן. חוקן נפשי. אז צריך להיות רציני, אבל כל יום, תשובה יומית. יום שישי, שבועית. אבל בשביל מה, הרי כבר עשיתי תשובה. בסדר, סיכום. כמו אדם שיש לו חנות. יש לו ספר תקבולים ותשלומים יומי, אחר כך שבועי, אחר כך חודשי. המפעל הזה פשט את הרגל, 10 מיליון דולר. איך זה יכול להיות? ביום אחד? לא. אז איך זה קרה? זה הצטבר, כן. אז למה לא טיפלתם? יהיה בסדר. לא נכון. תבדוק כל יום תקבולים ותשלומים. זה נמכר? לא נמכר. מהר, תסלק את כל הסטוק, תמכור אותו בהפסד, אל תקנה יותר. זה נמכר טוב, תקנה יותר.
אז אתה לא תפשוט את הרגל. אותו דבר מבחינה רוחנית. דוחה, דוחה, דוחה. יש אדם, אני אומר לו, אתה יודע שאלפת את אשתך? אני יודע. אז למה אתה מבקש סליחה? אני מחכה שיצטבר. אמרתי לו, אתה התרחצת היום? כן, למה? מחכה שיצטבר. צרצר את השיניים? כן. מחכה שיצטבר, אחרי חודשיים צרצר שיניים. יש הרגשה אז, עשו משהו. אל תתרחץ חודשיים, אז מה זה מחכה שיצטבר? אתה לא נורמלי? עד רבה, מיד תעשה. אל תחכה שיצטבר. מחכה סליחה, היום, מיד, כמה שאפשר, הכי מהר לעשות תשובה. אפילו לא יכולים לחכות הערב, אפשר במשך היום. אז מה, כל יום אני רודף, כל יום אני רודף אחרי הזנב שלי. נכון, זה לא נעים, אבל אחרי התשובה, איזה הרגשה מתוקה, אי אפשר לתאר. איך אדם הוא מרגיש טוב. חוטא, מרגיש רע, עושה תשובה. כמו אדם שהולך לשירותים. כואבת לי הבטן, הולך לשירותים, הולך לשירותים, מרגיש טוב. אבל מחר שוב תרחב לי הבטן, כי אני אוכל. תראה, אתה מפסיק לבלבל במוח. זה לך שוב מחר לשירותים. אז בשביל מה בכלל ללכת לשירותים? לך, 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 לך. השטויות שלך. בשביל מה? אני אלך פעם בשנה, זה יש הרגשה טובה, כן? בבית הקברות. לכן, אז יש תשובה יומית, יש תשובה שבועית, יש תשובה שנתית. כמו שיש מפעל, עושה דוח שנתי, מפסיד, לא מפסיד, כן, לא. הבנתם את העיקרון? עד כאן היום, תשובה נעימה, כל אחד יתפוס את עצמו, יעשה תשובה, וחזק, וזה יהיה לו מאוד מאוד נעים. זה הדבר הכי נעים בעולם, לעשות תשובה. טוב. שלום.